קיבלתי מתנה, קיבלתי מקום ליצור ולהתפתח בו ולהיות אני. במגמה אנחנו רוכשים כלים אמנותיים, נחשפים לעולם של האמנות. ביחד אנחנו עוברים תהליך שמפתח לנו את המחשבה ושמאתגר את הסקרנות. שפת המחול היא שפה בינלאומית, והידע שרכשתי בבית ספר הזה הרחיב את הכלי הפיזי שלי כגוף של רקדן בינלאומי. הידע הוא שם. העוצמות הן שם. ובית ספר לחיים, לא רק למקצוע. זה באמת חוויה נורא כיפית להגיע למקום עם עוד מלא אנשים שמתעסקים באותו תחום שלך ברמה הכי גבוהה. אתה יוצא מפה עם בסיס מאוד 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 רחב של ידע וניסיון גם בנגינה. אנחנו לומדים עם המורים הטובים בארץ, ממחול לשירה למשחק, ואחד הדברים הכי חשובים שאנחנו לומדים פה זה לעבוד בשיתוף פעולה, לעבוד ביחד עם אנשים שאוהבים את מה שהם עושים. אני אבקש איתך שעקיב, אני לא אבקש, שאתה לא תעזוב את הדירה. כל אחד מביא את הביטוי האישי שלו ואת היצירתיות שלו. נותנים לשמור. כל אחד מביא את האהבה שלו למקצוע. אוקיי, מצוין, בוא נצלם את זה עוד פעם. יש סרטים דוקומנטריים, עלילתיים. אקספרימנטליים, יש מקום לכל דבר שאתה רוצה לעשות. מעבר לזה, יש במגמה את כל העניין של המעורבות החברתית. זה מכריח אותך להסתכל החוצה ולפתוח את העיניים. כל מי שנמצא פה אוהב מוזיקה קלאסית, זה למה הוא פה. המקהלה והתזמורת הסימפונית, שהם בעצם הגופים המבצעים שלנו במגמה. יש לנו את המנצחים שם, שהם באמת מהשורה הראשונה. ברחתי ויצרתי ופגשתי אנשים מוזרים כמוני. זה מקום שבאמת מעודד את הסקרנות האינטלקטואלית, את הרצון ללמוד. אני מאושרת שילדים שלי לומדים כאן. בית ספר שמכוון למצוינות, גם במגמה וגם בעיוני. הבית ספר, בניגוד לשם הגדול שלו, הוא בית ספר מאוד קטן. האינטימיות הזאת מאפשרת לנו להכיר את התלמיד היטב, לדעת את היכולות שלו, את הקשיים שלו, למצות את המצוינות שלו. היסודות והערכים שספגתי פה בתיכון, אני משתמש בהם היום כאומן וכאדם. הרבה מאוד תלמידים שלנו מתנדבים ופועלים למען הקהילה. אני גאה לספר שלמדתי בתל מאלים. אני מאחלת לכולכם להיות חלק מזה.